16 אביבים מלאו לבת ראש הכפר, שתי עיני הכוכבים ושרה מפוזר. היא יפה על גופה, רק כותונת מבד, ועדי על צוואר שהכינה לבד. ובכפר בחורים וגופם בריא, הם תמיד מחייכים כשמביטים בראי, וכל אחד מתגאה לי תהיה הבתולה, אם צריך את הכל אני אתן בשבילה. אתן לה שושנים, צור דובדבנים,